מה קורה אנשים? וברוכים הבאים לערוץ חמסית. והיום יש לי שלושה מוצרים מהחבילה הגדולה שקיבלתי אותה מאמזון, וכרגיל אנחנו נסקר את המוצר הזה ונראה האם הוא שווה את הכסף או לא שווה את הכסף. אוקיי, המוצר עצמו נקרא בייבי מיניאטור, זה דמויות של התינוקות, אבל יש משהו מגניב בהם. ברגע שאתה פותח אתה עוד לא יודע אם זה בת או אם זה בן, ורק אם מוסיפים לפה מים אז רק יודעים אם זה בן או בת לפי הטיטול שמחליף את הצבע. אז זה דבר מגניב, ראיתי את זה דרך אגב בארץ, מוכרים כזה דבר 12 שקל, וזה נקרא Secret Baby, לא נקרא Baby Miniature, אבל בגלל שזה הזמנתי את זה מחול, אז כמובן השם הוא שונה. אז בוא נפתח ונראה אם זה שווה את הכסף או לא שווה את הכסף. יאללה. פותחים את זה ככה, ומה יש לנו פה? יש לנו תינוק, תסתכלו. ידיים זזות, רגליים זזות. אתם רואים הפאמפרס שלו הוא בצבע לבן, אוקיי? מה יש לנו פה עוד? הופ. יש פה נעליים. נעליים קטנות שלו. ספר. מה זה הדבר הזה? תסתכלו. פה רושמים שם שלו. פה מסמנים boy or girl, כי עדיין לא ידוע מתי הוא נלד, כאילו בוא נגיד נלד היום, parents name ואת השם שלה שלכם, אוקיי? וואלה ממש מגניב. אפשר לתת שמות לתינקות, והספח עם כל הדמויות. בוא נראה כמה יש סך הכל. לפי הזה כתוב 50 דמויות. עונה ראשונה, series 1, יש girl או boy, בבת או בן, תסתכלו. וכנראה כמו שאני הבנתי פה 15, הנה יש גם limited edition, ultra rare. אוקיי, מה יש לי פה? איזה זה? למה הוא שחור פה על הראש? יש לו קרחת עם שחור. אוקיי, טוב. הנה, יש לנו פה 25. Limited Edition, High Chair וזה. אבל מה הקטע של 25 וכתוב 50? אז פשוט כנראה יהיה אותו דבר גם בבת וגם בבן. זה קצת מוזר. הנה, מה כתוב פה? תיקחו את זה. שימו hot water. זה אומר שצריך לשים מים חמים, לשים את התינוק. ולראות אם זה בן או זה בת, לפי זה, ולרשום לפי השם. אוקיי, סבבה. והתינוק שנפל עליי, תינוק עם נעליים. כזה קצת מלוכלך, אין פה כובע משהו? לא. מוזר, אני אפילו לא מוצא פה תינוק כזה. אולי יש לו נעליים, ואז לפי זה אפשר לראות. טוב, לא כל כך משנה, אחר כך אנחנו נבדוק את זה. זה אני אשים פה. בוא נפתח אחר, ובסוף של דבר אנחנו נושאים את כולם במים ונראה מה יצא לנו. אוקיי, בוא נפתח את עוד אחת. אוקיי, טוב, מה יצא לנו פה? זה אותו דבר כמו שאני רואה, כן. אוקיי, זה אותו דבר, זה לרשום לתינוק. מה יצא לנו? הופה, יצא לנו דוקטור כזה, כן. וגם יש לו נעליים. אוקיי, נוציא את הנעליים. מכל אחת פה יש נעליים, סבבה לגמרי. נשים, בוא נפתח את השלישי. אוקיי, וזה שלישי. הופה, בשלישי יש לי פה שף. כן, כאילו מכין את הזה. תכלס, הם ממש רכות. ידיים, רגליים, הכל זז. אוקיי, יש לי את השף. ממש שף קולינריה. אוקיי. אז יאללה, שמים את העניינים, שם לו טאפצ'קי בצד, שם לו נעליים בצד. אוקיי, הוא קצת מלוכלך, כנראה זה אמור להיות ככה שהוא מלוכלך. כי אני לא חושב שמשהו מקורי כזה שמו במלוכלך. טוב, אני עדיין צריך לראות. בואו קודם כל נראה את הדוקטור. דוקטור זה, הנה אני רואה, איפה הדוקטור? דוקטור, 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 דוקטור. או שמוזר לי, או שאני באמת לא מוצא אותם. יש לי פה דוקטור, 21, תסתכלו. כמו זה, נכון? אבל הוא בצורה אחרת נראה. ואם יש פה גם... ממש מוזר. התינוק השף, תסתכלו, הוא כמו זה, אבל עדיין הצורות שלו וזה משהו שונה. ממש מוזר. הלאה. נראה כמו חיקוי שקניתי. טוב, לא, אני לא חושב שזה חיקוי, אבל וואלה, לך תדע. ככה, נעשה אתגר, בן או בת. גם אתגר מעניין. עוד לא ראיתי אותו ביוטיוב, בואו נגיד ככה, אנחנו נתחיל עם זה. מה שצריך, תעצרו את הסרטון, תרשמו בתגובות למטה. 1, 2, 3,
בן, בן, בת, או בת, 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 או בן, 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 או איך שבא לכם, ובואו נראה מי באמת, אבל בלי להעביר את הסרטון לסוף, כי אני עדיין לא יודע מי, מי, מי. אז בבקשה, תהיו אמיתיים, תרשמו למטה 1, 2, 3, בן, בת, בן, ובואו נראה מי ענה נכון. סבבה, אז יאללה, נתחיל עם הראשון. אוקיי חברים, אז תקשיבו, עשיתי בירור קטן, וזה מה שדברים שקיבלתי, זה לא דברים המקוריים. וואלה, אני לא יודע איך נפלתי, זה לא מקורי. תקשיבו, אם אתם רואים בבי מיניאטור ולא סיקרט בבי, אל תקנו את זה, כי זה לא אותו דבר. ובגלל זה גם מההתחלה לא היה לי ברור למה אני לא מוצא אותם בזה. הספרון עצמו הוא מהדברים מקוריים, זה לא מקורי. מה שלא שמתי לב, הם לפי הסיקרט מסאג', הבת או בן לפי הדבר הזה, וזה לא אמור להיות נכון, זה אמור להיות לפי החיתול ופולו. זה כאילו מסתבר לנו שזה ילדה וזה שתי בנים, אבל תקשיבו, זה לא מקורי. תסתכלו, זה גם נקרא פה. איך אני לא שמתי לב שזה לא מקורי? זה פשוט פח. איך עבדו עליי, חבל הזמן. אני מקווה שאני אחזיר מזה כסף. גם אני אשים את הסרטון מצורב לאמזון, שיבדיקו את זה טוב טוב לפני שהם שולחים. אני אלך לחנות ואני אקנה באמת מקוריים, ואנחנו נבדוק אותם, אבל כרגע לא לקנות בייבי מיניאטור, רק סיקרט בייבי, כי זה ממש חיקוי. טוב חברים, אז כמו שאני תמיד אומר, סקירת אמת, זה הכל הלך לי לפח, אין לי מה לעשות עם זה. אולי רק שאני אקנה את האמיתי ואני אראה לכם מה ההבדל בין אמיתי ללא אמיתי. אני בחיים לא נגעתי במקורים, אז אני לא יודע איך זה עובד. נעשה חיקוי נגד מקורי, ואם אהבתם את הסרטון, שימו לייק של מלאכים, תירשמו לערוץ אפילו פעמון, כדי לא לעשות סרטונים ולא סקירות אמת של ממש דברים כאלו שאתם רואים שאני נופל בפח פעם שנייה כבר. ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שיגיעו אליי. ביי ביי.